שלום לכולם, אנחנו בעזרת השם ממשיכים את הלימוד שלנו מסכת ברכות ואנחנו בדף ה עמוד ב' 10 שורות מלמעלה במילים אמר רבי יוחנן. בכבוד רבי יואב. אמר רבי יוחנן, נגעים ובנים אינם יצורים של אהבה. יפה, אז ונגעים, מה? נגעים ונגעים לא. רגע, מה מסביר? אומר רבי יוחנן בעצם שנגעים ובנים, מי שחובר את הבנים שלו כביכול, כן. אז הם לא איסורים של אהבה. יפה, אוקיי. ואז שואלים, ונגעים לא, נגעים הם לא איסורים של אהבה? ואז תניא, ושנינו בברייתא, כל מי שיש בו אחד מארבע מאות נגעים הללו, אינן אלא מזבח כפרה. כי בכל מביא פה דוגמה, כן. שנגעים הם כן איסורים של אהבה. מזבח כפרה, כאילו זה... כן, מזבח כפרה. כפרה שיוצא מזה, כאילו שזה איסורים של אהבה, שלמרות שהאיסורים... הוא קורבן, כאילו, כן. כן. באים כדי לחפר את הרבנות. מזבח כפרה, אבו איסורים של אהבה, לא אהבו. אז מה בעצם, מה הכוונה פה? אבו איסורים של אהבה, לא אהבו. מאיזה שלב זה עכשיו בגמרא? עכשיו זה התשובה. תשובה, מה התשובה? שכאילו, פה זה לא איסורים של אהבה מזבח כפרה במקרה הספציפי הזה? לא, באופן כללי, אומר, נכון, זה מזבח כפרה, אבל אתה אמרת מזבח כפרה, אמרת שווה יסורים של אהבה. אומרים לך, לא, לא, זה לא שווה יסורים של אהבה. יש מזבח כפרה מחפר על האבונות, ויש יסורים של אהבה, זה לא קשור אחד לשני. אז באמת מזבח כפרה אהבו, נכון, נגעים זה מזבח כפרה, מחפר על האבונות של הבן אדם, אבל יסורים של אהבה לא אהבו, לא היו, לא. זה לא נקרא יסורים של אהבה. לכן, באמת אנחנו עדיין עם ה... עם הממרה של רבי יוחנן, לא עם הקושי, עם הממרה של רבי יוחנן, שבנים ונגעים, עכשיו אנחנו בנגעים, זה לא איסורים של אהבה. מזבח כפרה, נכון, מזבח כפרה, אבל איסורים של אהבה זה לא, זה שתי דברים שונים, כן? יש מזבח כפרה, יש איסורים של אהבה. יש שאלה קושי, כן? איך? היה שאלה, זכינו, נכון? היה שאלה. אמרנו שבאמת, זה מזבח כפרה נגעים, ולכאורה אמרנו שווה, איסורים של אהבה, זכינו, לא, יש מזבח כפרה. זה דבר אחד. יש איסורים של אהבה, זה דבר שני. זה לא אותו, או לא אותו דבר. כן, נגעים, הכוונה, כן, יש, כן, מרות נגעים שהיה, כן, בזמן בית המקדש בעיקר, שרש"י פה מציין אליהם. עכשיו, אריאף, אחד מהפרשנים, הוא שואל שאלה, הוא אומר, תראה, באה ואמינה של הגמרא, מה היא אומרת? נכון? שנגעים, זה מה זה? זה מזבח כפרה. ולכאורה, מה אתה רוצה להגיד? שזה גם איסורים של אהבה. אבל ראינו בדף הקודם, שאיסורים של אהבה זה בעצם לא כפרת עוונות, אמרנו, בן אדם מפשפש במעשים שלו, בודק לו, וביטול, כן, יבדוק ביטול תורה, אין ביטול תורה, אז יתלה שזה איסורים של אהבה. ואז רש"י אמר, שמה זה איסורים של אהבה? זה משהו שגורם לו יותר מהזכויות שלו, כן? זה לא בא בעצם לחפר לו על העוונות, זה בא לתת לו שכר מעבר. אז לכאורה פה, איך הגמרא אומרת, מזבח כפרה, שזה משהו לחפר על האבונות שלו, שווה איסורים של אהבה. לפי רש"י בעמוד הקודם הסברנו, איסורים של אהבה זה משהו מעבר, זה לתת לו עוד שכר. כן, זה לא משהו שקשור לכפרה. כפרה זה לא איסורים של אהבה. אז הוא מתרד שמה, שמביאים לו את הנגעים לחפר על אנשים אחרים, כן? שהם מחפרים על אחרים, כמו המזבח. מזבח על מה הוא עושה? קורבנות של כולם, נכון? אתה מקריב מוספים ותמידים, זה בא לכולם. זה לא רק על מישהו פרטי. אז גם הנגעים שבאים על הבן אדם הזה, מתי זה איסורים של אהבה? שהוא כאילו בא לחפר על אבונות של אחרים. אבונות של אחרים? נכון, גבוהה. נכון, איסורים של אהבה, אמרנו, פשפש, לא מצא שום אבונות, לא מצא ביטול תורה, אז אתה מדבר על בן אדם ענק, נכון? לא בן אדם פשוט. אז תשובה ראשונה בעצם לתחייה הראשונה, כאילו תשובה ראשונה, זה מזבח כפרה, זה אבו איסורים של אהבה, ונשארנו עם הממרה ש... איסורים של אהבה זה, שנגעים זה לא איסורים של אהבה. תמשיך. ויבא איתמה, אהלן ועלו. זאת אומרת, תסביר. שיש איסורים של אהבה. מה זה אהלן ועלו? אהלן ועלו זה או שזה בארץ ישראל או שזה בבבל. אז קודם כל זה מושג. נעביר את המושג ואז תגיד מה הכוונה. כן. אהלן ועלו זה בעצם תירוץ. כן? היה לנו איזו קושיה מסוימת. ואז אומרים, תראה, מה שקשית נגיד סתירה ודבר מסוים וכו', אז הדבר הזה, זה בעצם לנו לבני בבל, כן, זה תלמוד בבלי, קודם כל לבני בבל, ואלן זה לבני ארץ ישראל, מה הכוונה? או יש נגיד חילוקי דינים, יש מנהג כזה שנהגו פה, מנהג כזה לא נהגו פה, הלכה מסוימת שכאן וכן וכאן לא, ואז לפי זה שתי הממרות בעצם הסתדרו, או שבמציאות,
כן? במציאות יש משהו בארץ ישראל שאין בבבל או הפוך. אז מה התשובה פה? זאת אומרת שזה יכול להיות איסורים של אהבה, ברש"י זה רשום, בארץ ישראל שערי חומה מקודשות בה, ומצורה טעון שילוח חובה. להן אינן איסורים של אהבה. בבל שאין טעונים שילוח ונזבח כפרה, אף איסור של אהבה. זאת אומרת שאם זה בארץ ישראל, והם צריכים לצאת מארץ ישראל כי הם באמת הם צורעים, אז זה לא איסורים של אהבה, כי זה... איסורים שהם יותר קשים, לפי מה שבאת. כן, הוא צריך לצאת, שלחים אותו מכל מערי חומה, כן, שלחים אותו מערי חומה, שהן מקודשות, והוא צריך לצאת החוצה, אז הוא קשה לו, אז זה כפרה, זה לא איסורים של אהבה. אבל בבבל, שמצורה לא טעון, שילוח או דברים כאלה, אז מה? אז כלום. אם זה כלום, אין לו בושה, אין לו שום דבר, אז זה נקרא איסורים של אהבה. זה תיעוד שני בעצם לסתירה הזאת, כן? שלבין מימרא של רבי יוחנן, לבין המזבח כפרה. יפה, תמשיך. והיא ביתנו. אבא צינה, אבא בפרסיה. ועוד תירוץ, שיכול להיות במקרה של או בצינה או בפרסיה. כן, מה הכוונה? שזה יכול להיות, אם זה קורה לך בפרסיה נגעים, אז יכול להיות שזה יסרום של אבא, אבל בצינה זה לא כל כך... מה זה פרסיה? פרסיה זה בציבור. רואים את זה, לא יודע, על הראש שלך, על הגוף שלך. כן, נכון. נניח. אז זה לא איסורים של אהבה. זה סתם דמדום. אבל אם זה בצינה מתחת לבגדים, במקום שנסתר, שאף אחד לא רואה, לא רואים, אז אין לו בושה, אין לו כלום, אז זה באמת יכול להיות איסורים של אהבה. בסדר? אז שלוש אפשרויות לתרץ בעצם את ה... היה ממר של רבי יוחנן, שאמר שנגעים זה לא איסורים של אהבה. הבאנו לכאורה שאיסורים נגעים זה מזבח כפרה, משמע שזה איסורים של אהבה. שלוש תירוצים. תירוץ ראשון. תירוץ ראשון זה בעצם על המזבח כפרה. מזבח כפרה, והוא נכון, אבל זה לא איסורים של אהבה, זה לא אותו דבר, תפריד ביניהם. תירוץ שני? תירוץ שני זה עם האלן והלאו. נכון. זה להם וזה להם. תבדיל בין בני ארץ ישראל, שמצורה טעון שילוח, ואז זה בושה, לבין בבל שלא טעון שילוח, ואז זה לא בושה, וזה איסורים של אהבה. תירוץ שלישי? תירוץ שלישי זה בצינה, וזה בפרסיה. יפה, בצינה אין לו בושה, פרסיה יש לו בושה, זה איסורים של, לא של אהבה. יפה, עכשיו תמשיך. ובנים לא? לא, עכשיו שואלים. לא שואלים עדיין. קודם שאלנו על נגעים, עכשיו שואלים על הבנים, אם הוא קובר את הבנים. כן, אבל זה לא תמיה עדיין, ובנים לא. כלומר, בנים לא איסורים של אהבה. איך היא דמי? עכשיו זה השאלה, מה זה איך היא דמי? כן, באיזה מקרה מדובר, אבל יותר מדויק, זה שאלה הבאה לברר ולתאר את המקרה, המצב המיוחד בו נאמרו הדברים. זה לא באופן כללי, יש איזה מקרה ספציפי שנאמרו הדברים, לא בכל הדברים ולא בכל המציאויות. אז מה המקרה הספציפי שעליו מדובר? אז בואו נראה מה המקרה הספציפי שעליו מדובר, שמה? שבנים, אמרנו שזה לא איסורים של אהבה. יפה, אז תמשיך. אילאימה. מה זה אילאימה? זה אפשר לומר. ומה בעצם זה? כאילו זה הצעת תירוץ שהולך להידחות. אז הנה. אילאימה דעה כולה ובמתו, והיה אמר רבי יוחנן, דין גרמה דעשירי אביר. הסביר. אני זוכר. הילדים של רבי יוחנן כולם נפטרו. כן. זה דבר שלכאורה, אפשר לומר שזה מצייר, אבל כל פעם שהוא היה הולך לאן שהוא היה מנחם נניח, אבל זה אומר כאילו, תראה את ה... איך הוא ממש כותב את העצם של הבן של שמש שלו, כאילו. כן. לומר, תראה, זה כאילו זה איסור של אהבה וכל טוב ויפה, כן. אז איך לומדים מפה שזה... הרי מה... אז רואים... אילה אימא דאבו לו ומתו, כלומר, בוא, מה המקרה שמדובר? בוא נגיד, אם תאמר שהיו לו בנים ומתו. אז אפשר להגיד את זה. למה? בגלל הסיפור של רבי יוחנן. איך ההוכחה של הסיפור של רבי יוחנן, שאם היו לו בנים ומתו, אז זה לא איסור, אז זה... כי אנחנו בפרייתא נגיד זה ככה, של ההורים הזה, אז אמרנו, אמר רבי יוחנן, נגעים ובנים אינן איסורים של אהבה. זאת אומרת, רגע, שנייה, זה איסורים של אהבה או לא איסורים של אהבה, לא הבנתי. אז אם אתה רואה שהוא בא, הוא מעודד אותו, כי אומר שזה איסורים של אהבה, על זה שהילדים שלו יפטרו, הוא כאילו, חצי מתגאה בזה נגיד זה ככה, אז מה שאתם רואים, שזה שהבנים שלו יפטרו, זה יסורים של אהבה, ואז הוא נותן תשובה אחרת. לא בדיוק. יש רש"י שאומר ביר בסוף שלו, וגברא רבא כרבי יוחנן לא באו לו איסורים שאינם של אהבה. כלומר, אנחנו רצינו להגיד באיזה, מה המציאות, כן, איך היא דמי, באיזה מקרה מדובר שמה שאמר רבי יוחנן, שבנים זה לא איסורים של אהבה. אז אם היו לו בנים
ומתו, נכון? זה האילמה, זה הצעת התירוץ. אז הגמרא אומרת, לא אפשר להגיד את זה. למה? כי רבי יוחנן, מה היה עושה? כן? הוא היה מסתובב עם העצם של הבן העשירי, כי היה לו 10 בנים, מתו לו כולם, והבן העשירי היה מסתובב עם העצם שלו, שהיא פחותה מסורה, שהוא לא יתאמה, והיה הולך לנחם אבלים. כלומר, הוא אומר להם, תשמעו, הקדוש ברוך הוא לא מביא סתם דברים לעולם, כל אחד יש תפקיד, גם לי, כן? גם לי, כביכול שאני צדיק, ו... כן, רש"י אומר שאם רבי יוחנן צדיק, אז ברור שזה לא כפרת עוונות הביאו לו את זה, אלא ברור שזה איסורים של אהבה. למה? הקדוש ברוך הוא מדקדקים צדיקים כחוט השערה. נו, ו... לא, אז מה הבעיה? אבל רבי יוחנן, מה הוא בא? הוא בא לעודד את האנשים. אם הוא היה בא לעודד את האנשים, אם הוא זה על כפרת עוונות, אז מה אתה מעודד אותם? מה אתה מעודד אותם? מידת הדין פגע בך, פח. כפרת עוונות כי... אין בעיה, אבל מה אתה מעודד אותם בזה? זה לא מעודד, זה לא מסוים, למישהו, הוא הלך כפרה עליך, זה לא... אתה אומר, אתה בא על עבירות, אתה לא בסדר, הבן שלך מיץ. אתה לא בסדר, לא, מה? מה הוא בא לעשות? הוא בא לנחם אבלים, כן? שהוא אומר שמה, תראה... לא, הוא אומר, תראה, בסופו של דבר, כן, שהבנים מתו, הבנים מתים, נגיד, עליי, הוא אומר על עצמו, כן? הוא אומר על עצמו, שזה 10 בנים היו לי, והבן העשירי שלי גם מת, וזה העצם הקטנה שלו, אז תראה שמה, שהקדוש ברוך הוא, כן, מביא בעצם את ה... אם אני בעצם בן אדם שבעצם גדול, כן, שהקדוש ברוך הוא לא יביא לי סתם איסורים, שהם לא של כפרה, אלא איסורים של אהבה, ואם זה איסורים של אהבה, כי הוא אומר שהוא בן אדם גדול. רבי יוחנן, הוא בא לעודד אותם, כלומר, מה להגיד להם? תשמעו, זה שהוא מת, הוא גמר את התפקיד שלו, היה לו תפקיד בעולם, כן, והוא גמר את התפקיד שלו, זה לא שסתם הוא נפטר ככפרה עליך. כמו שלי, היו לי 10 בנים, והם מתו, ואני, כן, בן אדם גדול, לא סתם בן אדם. הקדוש ברוך הוא לא עכשיו ייתן לי כפרה על העוונות, מבחינתו, זה מה שהוא אומר להם. ולכן, זה, הוא סיים את התפקיד שלו בעולם. נכון, אתה קשה קצת הפרידה וכו', אבל ברוך השם, בגן עדן יש לו שכר גדול, אל תדאגו, הוא שלים את התפקיד שלו. אז זה מה שהוא בא לעודד. אחרת, אם זה כפרת עוונות, אז זה לא בא לעודד. אבל מאיפה אלה אם זה כפרת עוונות או לא? הוא יודע, רבי יוחנן היה אדם גדול, הוא יודע, אם בא לו כפרת עוונות על חטא מסוים, או שזה איסורים של אהבה, הוא יודע, וזה לא שאומר, כן? איך זה יכול להיות שבן מת על חטא של אבא שלו, נכון? כי כתוב בנו פרשה לפני שתי פרשות. כן, אבל... זה לא אבא שלו. למה אתה חושב שזה על אבא שלו? לא, הוא אומר, תראה, זה לא כפרת עוונות, משמע ש... שזה כאילו... אבל אם יכול להיות, אם אני מתי מחטא של אבות, אז זה כן יהיה כפרת עוונות. הוא אומר, זה לא כפרת עוונות, אז בנים לא מתים על החטא של אבא. לא, זה כמו שאני לא בכלל כפרת עוונות. לא, הוא אומר... לא, יכול להיות, יכול להיות. סורים של אהבה, אז אני... חוב, בואי סורים של אהבה, אבל... לא קשור. בטח, הוא אומר... אתה מביא פה משהו שלא קשור. לא, הוא אומר שזה הגיוני שזה כפרת עוונות. פה, בסיפור שלנו, רבי יוחנן, מה רוצים בסוף להוכיח? זה לא בגלל שזה... לא, יכול להיות שזה כן, ראינו את זה כבר אמרה לפני זה. מה קרה לפני שתי פרשות, נכון? נכון, יכול להיות שכפרת עוונות לאבות, שהבנים שלהם מתים, בגלל החטאים שלהם, יכול להיות מציאות כזאת. שזה הגיוני כזה בקה? מה? כזה בקה שכפרת עוונות? כן, יכול להיות. לא, אבל קראנו... באבו נדרים, הבנים שלהם... שהבנים לא יחתקו על האבות שלהם. ראינו שזה... מה ראינו סתירה? מה? לא הם תואבון על חטא אבותם, וראינו סתירה אבל. נכון? איפה זה היה? רגעני שלא תראו אותם בגלל חטא של אבא שלהם. לא, יש מצבים, אם הבנים הולכים, הרי הם מסבירים את הסתירה. אם הבנים הולכים בגלל עם האבות, אז הם למות. זה גם כפרת עוונות. זה כן, זה כפרת עוונות. לא, זה כן, כי הבנים... נשים גם על זה. נשים גם על האבון של האבות. אז הם מתים על החטא שלהם, לא על החטא של אבא שלהם. גם לנשים על האבות. גם על החטא של האבות הם נשים. זה מחבר על האבון של האבא, אבל הצער מחבר על האבון. הצער מחבר על האבון, אבל הם לא מתים בגלל החטא של האבא. הבנת? סליחה. הרב, היו לא ממשיכים בסוף? מה? היו לא עוד ילדים? לא יודע, בשם הזה, לכאורה, כל הבנים שלו מתו. עכשיו, אז עוד פעם, רש"י מדייק שהוא היה אדם גדול, ולכן, אז ברור שאם הבנים שלו מתו, זה איסורים של אהבה. לכן זה לא המקרה. בסדר, לכן זה לא המקרה. אז מה המקרה? אז תמשיך אלא. אלא, עד אלו אהבו לכלל, ועד אהבו למת ומתו. אז מה, מה היישוב של הגמרא? מקרה שבו יש לאדם... שלא יהיו בכלל הבנים. אז מה זה? זה איסורים של אהבה או לא? זה איסורים שאינם של אהבה, וזה מה שאמר רבי יוחנן. יפה. והדאבו לב ומתו, זה איסורים של אהבה, כמו שראינו לפני זה עם רבי יוחנן. בסדר? אז ככה הגמרא אומר. שלא היה לו ילדים זה לא איסורים של אהבה? שאין לו ילדים בכלל זה איסורים שלו של אהבה. ומי שיש לו ומתו זה איסורים של אהבה.
בסדר, תמשיך, רבי חייא. רבי חייא בר אבא, חלש שלגבי... מה זה חלש? חלש, כאילו הוא הולך אליו. חלה, כן, חלה. חלש? כן, חלש, הכוונה נהיה חולה. נהיה חלש, חלוש. על לגבי, מה זה על לגבי? נכנס לו. נכנס אצלו. נכנס אצלו. רבי יוחנן אמר ל... נכנס לו רבי יוחנן, אמר ל... אמר ל, חבין עליך איסורים. חבין עליך איסורים? אמר ל, לא אין ולא שכרן. אמר ל, אב לידיך, יב לידי והעמיד אותו, כלומר, תן לי את היד וכו'. אז, אבל מצאנו לפעמים שיש צדיקים שמה, שיש להם איסורים, והם אומרים, מקבלים אותם באהבה. למה פה הם לא קיבלו כל כך באהבה? לא רוצים אותם, תעזוב אותנו, לא רוצים. זאת אומרת, יש דברים ממש קשים, יכול להיות. יש איסורים קשים, שחיים האדם. לקדש את החיים. והמרשע מביא שהם, נאלה ספציפית, זה גרם להם לביטול תורה. הם ממש היו על הקרשים. גרם להם לביטול תורה, אז לכן הם אמרו, טוב, עזוב, אם זה גורם לנו לביטול תורה, אנחנו לא רוצים את זה. לא רוצים. טוב, תמשיך. רבי יוחנן חלש, על לגבי רבי חנינה. אמר לה, חבין עליך איסורים. אמר לה, לא אין ולא שכרן. אמר לה, אב לידך, יב לידי והוקמה. בסדר, שמתם לו, עכשיו זה רבי יוחנן. בהתחלה הפעם הראשונה הוא העמיד את רבי אליעזר. עכשיו הוא חולה, רבי חנינה בא אליו ומעמיד אותו. כן? אז מה הגמרא שואלת? אמן, אמן, תלוקים רבי יוחנן לנפשי, רבי יוחנן לא יכול לרפות את עצמו? להעמיד את עצמו. לא, מה קשור? אמרו שיש לו סגולה לרפאי אחרים. לא, יש איסורים שבאו על צדיק, בסדר? אז הוא, מבחינתו, הוא לא יכול לרפא את עצמו. הוא צריך מישהו אחר שיבוא ויעזור לו לצאת מה... כל מדהים אולי כלל שאי אפשר להשאיר חולה לבד בבית? באופן כללי, לא משאירים חולה לבד. כן. אבל לא יודע אם לומדים את זה מפה. כן, אבל... בכל מקרה, כשאדם חולה, אומרים שמידת הדין מתוחה עליו, כן, מידת הדין מתוחה עליו, וקשה לו מה... לצאת מעצמו, צריך שמישהו יבוא ויעזור לו, כמו המשל הזה. עכשיו, אבל יש פה שאלה, כי יש לנו פסוק לגבי ישמעאל, שרשום, וישמע אלוהים את כל הנער באשר הוא שם. מכאן למדו שתפילת חולה יפה יותר מתפילת אחרים עליו, כלומר היא יותר מתקבלת, מהירה להתקבל. אז למה פה? שיתפלל פה, נו מה? שיתפלל, למה הוא צריך שמישהו אחר יבוא ויתפלל עליו, יוציא אותו ויעמיד אותו? אז טוב, מי שמיישב את זה, הוא אומר באמת, הם היו חולים ברמה כזאת שהוא גם לא יכול להתפלל. לא ללמוד תורה, לא להתפלל, כאילו על הקרשים, רמה קשה. אז לכן הוא לא יכול, אבל באופן כללי, תפילת חולה עדיפה, כן? תתפלל, הקדוש ברוך הוא יבוא ויעזור לך, זה מי שיושיע אותך, זה בעצם מבחוץ, מישהו מבחוץ שיבוא וזה, זה עדיף. אלא אם כן, אתה במצב, זה, צריך לצדיקים, צריך לאנשים אחרים גם שיבואו ויתפללו עליך. אלא, תמשיך. רבי אליעזר, חלש על לגבי... חלש, על לגבי רבי יוחנן. על לגבי רבי יוחנן. חזה דאבה כגנה בבית אפל. מה זה כגנה? כגנה בבית אפל. שוכב. כגנה, ראינו. שוכב בבית אפל, כן. שוכב בבית אפל. גלה לדארי. מה עשה? הזרוע שלו הייתה, הוא גילה את הזרוע שלו. כן. ונפל נאורה. נפל נאורה. הזרוע שלו הייתה בועקת וזוהרת בעצם. נפל נאורה, חזיה? חזיה דעה וכבחי רבי אליעזר. כבחי, כן, רבי אליעזר. כבחי. הוא ראה את מה שרבי אליעזר בעצם בוכה. אמר לי, אמה היא כבחית. אם משום תורה, זה לא אפשט. מה זה אפשט? פשטה. הרבטה, הרבטה. כן, זה לא אפשטה, יש לו הרבטה. כן. שנינו. אחד המרבה ואחד הממית. מה הכוונה פה, אחד המרבה ואחד הממית? מנחם אותו בזה. שכל אחד... לפעמים זה עלית לו בקורבנות, אנחנו יודעים, יש כאלה שלא אומרים שאנחנו יכולים להביא את הקורבן הכי איזה. ועדיין, כמו שיכול, זה מה שיכול, כן? כאן שאתה יכולים לדבר על חשבה, כאן ש... כן, ימרח ניחוח, כן, בקורבן, איזה כבש שהעשיר יכול להביא, ונאמר נחת רוח במנחה, שמשהו מאוד זול שאני מביא, למה נחת רוח ופה גם בפה? אל תדע, בכל מתכוון. העיקר שיכוון את ליבו לשמיים, כן, שיביא מה שהוא יכול. אחד המרבה ואחד הממית, העיקר שיכוון את ליבו לשמיים. יפה, אז אם, נו, אז תמשיך, אז הוא אומר לו, כן, אם לא למדת הרבה... אבל שפה ליבו לשמיים. ואם מישהו מזונה, אם מישהו מהעשירות, כן. אז לא כל אדם זוכה שתי שולחנות, הכוונה שלא כל אדם זוכה שיהיה גם עשיר
וגם יהיה לו לימוד תורה גדול. תלמיד חכם, כן. כמו רבי, למשל. נכון. ואם משום... בנה. בנה. אם גם עד עשיר אביר. זה עשיר אביר. זה עצם של בני העשירי. כלומר, הוא מראה לו את העצם של הזה. הוא מראה לו בעצם מה שקרה לו, את ההיסטוריה שלו, ולא צריך לתתן לו. רבי יוחנן, זה אותו רבי יוחנן. לא, הוא שואל אותו, מה הבעיה שלך? בנים שמתו לך, אז מה? לרבי יוחנן מתו בנים גם? כנראה, אם הוא לא יגיד לו סתם, הוא מכיר אותו. אמר לי, הוא היה גם בא לחולים, כאילו לבקר חולים ככה, לא? כן, גם לחום הבעלי, רואים שכן. גם וגם. רואים שגם. יותר קשור לחום הבעלים, כן? כי אם הבן חולה, אם הבן חולה, מה קשור עכשיו להגיד לו, הבן שלי מת? כאילו, מה אתה רוצה לדכא אותו? אני חום הבעלים, אבל פה זה היה קשור. אז כאילו, לבקר... אם הבן שלך מת... לבקר את החולה עצמו. לא, אבל הוא אומר לו, אם הבן שלך מת, לרבי אליעזר, זה קשור לחום הבעלים הזה, כי הבן שלו מת. אבל אם לא, זה לא היה קשור. כן, זה לא היה קשור עם סתם, לבקר חולה. כן, אז זה, אמר ל... אמר ל... לי שוברה דבלי ועפרה. דבלי ועפרה, כבחינה. על מה אני בוכה? אני בוכה על המחשבה, בעצם המחשבה שכאילו נראה אותך מת, כאילו, לכאורה. ובגלל היופי שלך נראה אותך... לא, לאי שופרה, לזה, כן, היופי, דבלי, שיתבלה באפר, כלומר, אחרי שאתה תיפטר, תמות, אז היופי הזה ייעלם. נו, באמת, אז מה, זה אמר לי, על דה ודאי כבחית, כלומר, על זה, ברור שצריך לבכות, ובכו שתיהם. נו, אז מה העניין? לא הבנתי. מה העניין? כן, מה ראיתם? לא הבנתי. הרי הוא אמר, הבנת את הסיפור בסוף? לא, לא הבנתי את הסוף, ממש לשורה האחרונה. בסוף הוא אמר לו, באמת על זה, על מה? לא, על היופי, לא הבנתי, היופי של מי? של רבי יוחנן. אז זה סגי נאור. לא, לא סגי נאור. למה? פה זה לא סגי נאור. לא, כאילו, לא, כאילו, שמעתי שם היופי של ירושלים, כל זה, ואז זה עמוד, ואז היופי של ירושלים, כאילו, לא שום סגי נאור. לא. מה אתה אומר? כן, לא, כן, זה נכון. אני חשבתי שזה כזה, כל הדברים האלה חשובים, לבכות על בנים, לבכות על זה, כל הדברים החשובים, לבכות על זה. ואז הוא אומר, לא, אני בוכה על זה שהיופי שלך בסוף תהיה בעבר. ואז הוא אומר, זה בוודאי יעשה לבכות. למה זה סגי נאור? כי זה הדבר הכי, כאילו, מוות של בנים, זה הרבה יותר גדול מכאב ש... לכאורה, נכון, נכון, לכאורה, וצריך לשאול. כן, כמו שזה מה שקראנו. זה נקרא, זה מחזה מטורף, זה מחזה מרעיב. אז כן, עכשיו פה בדיוק שואל את זה, מה, בוכים על יופי חומרי, כאילו מה העניין פה? אז הוא אומר שרבי יוחנן היה ממשפחה, כן, היה צאצא של משפחה, שהיו, כן, אומרים על בני ירושלים, שהיו כאלה יפים, כן, היו מיוחדים, גם מרוחני וגם בצורה גשמית. והוא היה מהצאצאים שלהם, ועדיין נשאר לו איזה יופי מסוים, כן, של בני ירושלים. אז כלומר, זה הזכיר לו את ה, כמו שאמר, את החורבן. זה שהולך עוד שנייה, החורבן כבר היה. ועכשיו אתה צאצא כביכול האחרון, ואתה תיפטר, אז לא יישאר פה כלום, איזה זכר למה שהיה פעם. על זה ודאי צריך לבכות, זה... ראש כזה קצת מתחמק. מתחמק? אז תסביר אתה. על יופי שגשמי, אז הוא בוכה. אולי זה רוצה ללמד אותנו, שלא בוכים דווקא לא יופי, בוכים דווקא על הדברים הרציניים. לא, זה מה שהוא אומר, הוא אומר זה מתחמק. לא, לא יודע. אני חשבתי שזה מלמד אותנו לבכות על הדברים הרציניים יותר, לדאוג לדברים הרציניים יותר ולא על הגשמיות. שהוא, זה כאילו בסוף אומר לו, על זה בוודאי יש לבכות, כאילו, הוא אומר לו את זה בצחוק. זה מה שאני חושב. לכאורה, טוב, אבל לכאורה לא ככה, מפרשים לא הלכו ככה. אבל השבתי. לפעמים נמצא תירוש כזה, אני... זה תגיד לנו. טוב, זה אמר, שאם יש לך תירוץ יותר טוב, אז תגיד לנו. כן, כי באמת זה קשה, כאילו, מה, שתי רבנים, כאילו, על מה אתה בוכה, על היופי, על זה, כאילו, קשה. טוב, אל תמשיך. אלי אחי ואחי, אמר לי, חבין עליך איסורים, אמר לי, לא אין ולא אמר לה, אבי ידך, יב לה, ידה והוא. כן, אז בסדר, בסוף אותו לטוע מיקרון, והעמיד אותו ופה אותו. טוב, יאללה, מי קורא עכשיו? רבונה? יאללה, אליה. יאללה. אני לא יודע לקרוא. אתה עכשיו תלמד, נו, איך אני תלמד? איך תלמד אם לא תקרא? רבונה. מדיד ובאיניש. רבונה, זה שורה, כן, אחת לפני הרחבות. רבונה, דקיפו לי... 400 דנה דחמרה, תסביר. התקלקלו, החמיצו לו 400 כדי... חביות יין. חביות יין, כן. על לגבי רב יהודה, אחוה רב סלע. אחוה רב סלע. המרחיב, כן? אחוה רב סלע חסיד, אה? כן, זה רב יהודה, אח של רב סלע חסיד. כן, ורבנן. ורבנן. ואמרי לרבדה ברבה ורבנן. ואמרו לי... לעיין מה במיליה, כאילו... תסביר, במיליה. אם התפגעת על מישהו, אוקיי... כלומר, תפשש במעשה, חתן בדברים שלך. כן, אמר לי. אמרו, הוא מחשדינה בעינייך. כלומר, מה אתם חושבים שכבר עשיתי, כן? מה... כן, אתם חושדים בי, מה... אמרו, מי חשיד, כמו שבריחו. דוד דינה ולא דינה.
אתה חושב שהקדוש ברוך הוא סתם עושה דברים בלי זה? כן, סתם מעניש אותך. אתה חושב שאתה ברוך הוא, כן, אבל הוא, אי כמן, נשמיה עליי. נשמיה עליי. נשמיה עליי מילתא לאימא. לאימא. שאלתי, אם יש לכם איזה, אם יש לכם משהו שאתם חושבים עליו, תגידו לי, כאילו, אני אתה שואל את זה ככה באוויר. אמרו לי, אחי שמיילן. שמיה לן. שמיה לן. דאו יאהב אמר שבישה. דאו יסה. לאריסה. שבישה זה, הוא מסביר שם. זמורות של אריסה. כן, זמורות של אריסה. מה זה אריסה? אז בעצם אריס זה כשיש עכשיו, יש לי נניח קרקע, אז אני נותן למישהו כביכול שיעבוד בקרקע שלי, ואז אנחנו מתחלקים על בכיר. יפה. אז אומרים שהוא לא שילם לאריס. כן, הוא לא הביא לו את מה שהוא היה צריך להביא לו. את הזמורות, את הזה טוב. אמר לו. אמר לו, מיקה שבקלי, שביקלי, מי דמינה? מה הכוונה? הוא אומר, וכי לא חושב ביניכם שהוא גונב לי הרבה יותר מחלקו, זאת אומרת, הוא חושב שהוא גונב לו. לא ישר לי כלום, מה אתם רוצים? הוא לקח לי את הכל, מה אני צריך להביא לו חצי חצי? אז אני משאיר אצלי את החלק שהוא לקח לי. רק אגב לי לכולי. אמרו לי, היינו דאמרי אינשי, ואתה גנבה גנוב. בעצם אומרים שגם זה גניבה לגנב, אז עדיין יש איזה שמס של גניבה, כן? כן, אתה, אם אתה, יש לך תביעה עליו, נכון, אתה אומר, יש לי תביעה עליו, אז איך הבנים? תדבע אותו. מה אתה עושה מעשים של זה? שלא קדים. בטעם התאים אמר לאור. אני מבינים בטעם התאים. אמר לאור. אמר לאור, קביל נעלי, דייבני לי, דייבני לי. הוא מקבל לה שהוא מחזיר, מחזיר לו את מה שצריך. איגה דאמרי יד הרחלה ואבא חמרה, זאת אומרת שהיין חומץ, אז הוא בא, הוא חזר להיות יכול בריא, איך נראה? חזר להיות חיים, כן. ואז משם הוא בעצם הוא שילם לו, ואיגה דאמרי איגה הרחלה, ביזמן בדרך לחמרה. אז בעצם אומר, אז הוא מכר את החומץ, היה חומץ איתי. כן, חומץ, כאן היה, הביא לו מה שצריך להביא לו. יפה. יאללה, שייק. לא, לא. יאללה, תמשיך, תמשיך. לא קראת הרבה. טניה. טניה, אבא בנימין אומר, השם דברים הייתי מצטער כל ימי על תפילתי שתהיה לשני מתתי, ועל תפילתי שתהיה לתודה בצפון לדרום. טוב, אז תכף נראה מה הכוונה, אבל תמשיך. על תפילתי שתהיה לשני מתתי, על תפילתי שתהיה לפני מיטתי מאי. מאי לפני מיטתי? מאי לפני מיטתי. אילי מאי נאמר לפני מיטתי ממש. מה הכוונה לפני מיטתי ממש? זה משמע, כן, אני... הוא קם ויש לו את המיטה שמפרידה בינו לבין... ומתפלל, כאילו המיטה פה והוא מתפלל. ואמר רבי יהודה אמר רב, והתמר רבי יהושע בן לוי. הם לא בטוחים מי אמר את זה, הבנתי נכון. ויש אומרים שאמר את זה רבי יהושע בן לוי, מיניים. מיניים למתעלל שלא יהיה דבר חוצה דבינו לבן הקיר, שנאמר, ויסם חזקיהו, פנה ולקיר, והתפלל. זאת אומרת שחזקיהו התפלל כנגד הקיר ולא שהיה איזה חוצץ. מה הבעיה שהם התפלל משהו חוצץ? כביכול אולי היה, אבל עבודה זרה לכאורה יכול להיות. לא, לא, עבודה זרה. בין מה למה? אם הוא מתפלל במקום הקיר, מול הקיר ישר, או יש פה איזה משהו שחוצץ, איזה מיטה, איזה משהו. יפה, אז זה סך הדעת בעיקרון, יש עוד תירוץ, אבל לא משנה, סך הדעת, כן? זה משהו שיפריע לו בזה. והתפלל, לא תימה. לא תימה לפי מיטתי, אלא אימה, כלומר, מה הכוונה? זה סמוך למיטתי. מה הכוונה? סמוך למיטתי, אז ראשי מפרש. כל ימי הזדתי שלא לעשות מלאכה ושלא לעשות אותו רק כשעמדתי ממיטתי עד שקרה קריאת שמע והתפלל. זאת אומרת, כשהוא קם מהמיטה, אז הוא לא עכשיו הלך לכל מיני שטויות, אלא ישר הלך להתפלל לקריאת שמע. סמוך לתימה היה לי? כן, בדיוק, סמוך לתימה, ממש סמוך. יפה, ועל מיטתי? ועל מיטתי שתהיה נתונה בין צפון לדרום. דבר רבי חמא ורבי חנינא, אמר רבי יצחק. כל נותן לי מיטתו בין צפון לדרום. כן, מה העניין? דווקא דרום וצפון. ונראה בעיניי שהשכינה במזרח ובמערב, ולפיכך נכון נעשה בדרך תשמיש. מה הכוונה? מה הכוונה מזרח ומערב? שלא יהיו רגליים מכיוון. כן, אבל למה זה שם על הצד הזה, זה השכינה יותר מהצדדים האחרים. לכאורה, כל המקומות השכינה מציאה. כמו מלא העולם, נכון? אז יש בגמרא בבבא בתרא, יש מחלוקת באמוראים, שם האם יש צדדים שיש להם יותר השראת שכינה. יש מחלוקת, בסדר? או שהכל הוא נמצא באותו דבר. כאילו, הדרך כאילו רוצה להשאיר יצפין, משהו כזה? לא, זה באופן כללי. בסדר, באופן כללי. השאלה, האם, מחלוקת, האם יש בכל העולם הכזאת השכינה אותו דבר, או שצדדים כאילו, או שיש צדדים שהשכינה נמצאת יותר. אז הוא הולך עם שיש צדדים שהשכינה נמצאת יותר, כלומר, מזרח ומערב, לכן אל תפנה את הראש ואת הרגליים לכיוונים האלה, אלא צפון ודרום. כלומר, כן. אז למה שלא נתפלל ככה? שכינה מעל הראשי, אז כאילו, לא עושה כיוון לא יהיה למעלה.
מה? בסוף, א', לא, בסוף נפסק שמה? אנחנו אומרים, שכינה נמצאת בכל מקום, אבל יש מקום, בכל מקום כאילו השכינה נמצאת, למרות שיש מקומות שכמו כותל, שזה עוד יותר, כן, עשרה, יש מדרגות, אבל באותה מדרגה זה אותו מקומות. זה לא, לכן זה לא דווקא שם. מי שמתפלל בדיעבד 18 בטעות לא לכיוון. צריך לכוון לירושלים. חבר, נעצר, בדיעבד. ליבו לשמיים, בסדר. אוקיי, בדיעבד אבל. יאללה, תמשיך. כל תל מיטתו בין צפון דרום, הרי בנים זכרים. שנאמר, צפון זכר. לבדנם יסבעו בנים. כן, צפון אחד, עושים בצד צפון, יסבעו בנים, אומר לך בנים. בסדר. רב נחמן בר יצחק אמר, אף אין אשתו מפלדת נפלים, כי האחה הוא צפונך. צפונך תמלא ויתנם. וכתיב אדם, ומדעו ימי הלילת ויני תומים בויתנם. שמתם לו, זה גזרה שווה. גזרה שווה גם לא בדיוק באותה מילה שהיא אותו דבר. פה שום. פחות או יותר. פחות או יותר, אמרנו שזה גם בסדר. תמלא וימלאו. כמו שבאצל רבקה, ואם לא ימי הלדת היא לא הפילה והכל היה היריון בסדר גמור, אז ככה תלמד גם לפסוק שם, וצפונך תמלא בנים, בטנם, שהבטן... זה גזרה שווה כאילו, אבל לא... כן, זה גזרה שווה. לא, המילה היא לא באותה מילה, אבל הגזרה שווה היא עד הסוף. כן. תני אבא בימין אומר. זה עוד ממרה שהוא הביא, כן? בגלל זה הביאו אותו. וגם את הממרה הקודמת, הביאו את זה כי זה קשור לקריאת שמע, הוא אמר, הוא מתפלל, בסדר? אומר, שניים שנכנסו להתפלל, וכנם אחד מהם להתפלל, זאת אומרת, הוא סיים להתפלל כבר, ולא מכיר את חברו, אוקיי? כאילו, פשוט יצא, הוא לא חיכה שהחבר שלו יסתיים, כן. ויצא, טורפים לו תפילתו בפניו. מה זה טורפים לו? הם לא קוראים את התפילה שלו, כן, הם... טורף זה מערבב, כמו טורף את בקלפי, מערבב, מערבבים לו את התפילה, לא מקבלים את התפילה שלו. כן. שנאמר, טורף נפשו באפו, אני מנחה תעזוב הארץ. תעזב הארץ. למה הכוונה שלה? איך מבינים את זה מהפסוק הזה? וכי סבור ראית שבשבילך שיצאת, תסלק השכינה ולעזוב את חברך המתפלל לפניו. זאת אומרת, ואתה חושב באמת שאם אתה עכשיו תצא, כאילו אתה תטרוף מה שנקרא, אז השכינה עכשיו תבוא כי יכול תצא, למה כי אתה איתך? למה שתצא אבל? למה שתצא איתך? שתשאר איתו. כי אחרת אז למה שתשאר שם? אז אתה כאילו יותר חשוב מהחבר שלך שיצאת, ואם אתה יצאת, השכינה יצאה? יפה, קרוב, קרוב, חדה טיפה, מה אתה אומר? לא יודע, אני שומעת שאם חושב שחבר שלך יצא לפניך, כי אחרי זה אתה מחיץ אותך להחלט, נכון, נכון, אבל רוצים רק להבין את זה מהפסוק, טורף נפשו באפו עליהם, מענך תעזב הארץ, אז רש"י אומר, כאילו אתה גורם לשכינה שתעזב, מה הכוונה? שאתה גורם לשכינה שתעזוב, למה שהיא תעזוב אותו? עכשיו, זה... הריכוז זה, הריכוז בורח. אז למה השכינה עזבה אותו עם הריכוז בורח? כי הוא לא פה, הוא כבר עכשיו הוא... הוא לא פה, אבל החבר שלו פה, השכינה פה, מה אתה רוצה? הוא מתפלל, מה, השכינה נגדו. לא, הוא לא פה, החבר שלו, הוא במוח שלו, עכשיו הוא אומר, איך אני אעשה עכשיו, איך אני אחזור עכשיו לבית, חבר שלי הלך, אני לא מכיר את הדרך, הוא לא יודע מה... טוב, אבל עדיין יש שכינה רק אם הוא לא. לכאורה עדיין יש שכינה, כי בכל זמן שאתה מתפלל, יש שכינה נגדך. נכון שאתה יכול להיות כוונות לא, אבל עדיין השכינה פה, עד שאתה מסיים את התפילה. לא בסדר, אבל כן. אבל יש ברכת יעקב. זה הגיע לי כאילו, מה, הרבה פעמים כשזה נקרא, כשקורה משהו וזה. גם אני מתבלבל, שוכח, ובאתי את כל הריכוז, את כל שעת התפילה אני פשוט קורא. אבל זה עדיין שכינה פה, עד שאתה לא מסיים את התפילה. אז יש ברכת יעקב, הוא אומר, למה באמת אתה לא מחכה לחבר שלך? קודם כל, הוא לא חשוב בעיניך. אם היה חבר שלך טוב, היית מחכה לו, נכון? אז קודם כל, הוא לא חשוב בעיניך. עכשיו, ומה אתה אומר? למה הוא לא חשוב? לכאורה, השכינה, נכון, נמצאת מולו עכשיו. אז השכינה נמצאת פה. אז למה אתה לא מחכה לפחות בשביל השכינה, אם כן, לחבר שלך עד שהשכינה תסתלק מכאן? אז הוא באמת לא מחשיב שהשכינה עומדת מול חבר שלו בכלל. הוא אומר, חבר שלי כזה מעפן, שאפילו השכינה לא נמצאת, והשכינה כמובן, איתי, אני יוצא, אז אין פה שכינה בכלל, לא תישאר, כי השכינה הייתה, אני התפללתי, סיימתי, אצלו אין שכינה, כי הוא... חבל לו על הזמן שלו. זה בטח לא מדובר פה על בית כנסת שלם עכשיו ולחכות לכל אחד ואחד. זה עוד דיון איפה בית כנסת. יש פה דיון בפוסקים. בתפילת ערבית יש דיון, כן. יש דיון שכן. אבל לא, אין לנו זמן אבל. כן, עוד האחרון. אם יש אתם שניים בסוף, תחכה לאחרון. עד שמסיים את התפילת זה, וזה דווקא בערבית. זה לא עוד. ואחר שנייה. אז בעצם מה הוא? הוא בעצם אמר, השכינה לא שלו, אין לו שכינה. אז כנגד זה, מה, אתה רוצה לגרום לשכינה כביכול שתסתלק מהחבר שלך, ככה סילקת אותה? אז אתה אנחנו נסלק ממך את ה... כן, כביכול את התפילה ואת ה... ולא עוד אלא שגורם לשכינה שתסתלק מישראל, שנאמר, ותק צור ממקומו, ואין צור אל הקדוש ברוך הוא, שנאמר, צור אל... כן, צור זה הכינוי לקדוש ברוך הוא, ילדך, שברא אותך, תשכח אותו, זה פרשת האזינו.
ואם ימתין לו מסחרו? ימתין לו מסחרו, אמר רבי יוסי ורבי חנינה, יוכל לבחות עליו שנאמר, לו הקשבת למצותיי והיא כנער שלוניך וצדקתך כגדי הים, והיא ככל זריך וצדקתך מידיך. כן, אז רשי מסביר, לו הקשבת לשון המתנה, כלומר המתנת למצוותיי, בשביל המצווה שציוויתי לעשות חסד עם הבן אדם, עם החבר שלך, והיא כנער שלומך ואצלוני על הים, וככל זריך, כלומר הזר שלך יהיה מאוד מאוד גדול, ותצא ממך לא ייפול אף אחד, ולא ייחרט, ולא יש לך שום דבר, יהיה לך שפע של בנים, ברוך השם, צדיקים, ויהיו בריאים, כן? עזרת השם, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. יש דף מושגים, שבוע שבוע.